היי חברים, כאן צביקה הנטורופט, ובסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על החיידק הליקובקטר פילורי. מדובר בחיידק די שכיח שהפך לסלב במקומי בעשור האחרון. במדינות מפותחות כמו ישראל, ההדבקה היא בדרך כלל מה שנקרא טיפתית או פומי טיפתית, כלומר מרוק לצורך הדוגמה. אפילו מצב פשוט כמו לשתות מכוס, שהרגע מי ששתה ממנה הוא אדם שיש לו זיהום פעיל. אפילו זה יכול לקרוב להדבקה. החיידק הזה יודע לחדור את רירית הקיבה וגם את התריסריון, להשתרש שם, להקים מושבות, והוא עלול לגרום לפצע, לקיב או אולקוס. הוא יכול לא לגרום לתסמינים או לגרום לתסמינים ממש ממש לא נעימים, כמו כאב באזור רום הבטן, גם צרבות. הטיפול הנטורופתי מתרכז בשינוי תזונתי ושימוש בצמחי מרפא, במטרה אחת בלבד, לשנות את הסביבה של החיידק. למה הכוונה? בקיבה שלנו יש חומצה. המטרה של החומצה הזאת היא בין היתר לקטול חיידקים ונגיפים, למנוע מהם להגיע לתוך הגוף. במצב שיש חסר, אפילו זמני, ביכולת של הקיבה להפריש חומצה, ובמקרה נחשפנו, יכולה להיות הדבקה. המצב רק מסתבך, כי אם הייתה הדבקה, אז החיידק הזה גם יודע לייצר חומרים שמאפשרים לו עוד יותר לסגשג. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו משנים את הסביבה שלו, אנחנו מחזירים את היכולת של הקיבה להפריש חומצה. קודם כל, אנחנו נמנעים ממזונות מעובדים. אלו מזונות שפוגעים באופן משמעותי ביכולת של הקיבה להפריש חומצה. שתיים, אנחנו מפחיתים מלח. מלח בכמות גבוהה ובצריכה כמעט יומיומית נמצא כבעל יכולת לפגוע ברירית. הוא פוגע בשלמות של הרירית. אז צד אחד של המטבע, להימנע ממזונות מעובדים ולהימנע ממלח, מלח שולחן. צד שני של המטבע זה להעדיף מזונות מלאים, דגנים מלאים, קטניות, אגוזים, זרעים, פירות וירקות, להדגיש יותר נפתי ברוקולי, הנבטים של הברוקולי, יש בתוכם חומר שממש עובד כמו אנטיביוטיקה ויכול לקטול את החיידק. להדגיש בתזונה יותר קרוב, שמכיל חומרים שיכולים למנוע התפתחות של פצע שהחיידק יכול לגרום, ואם יש כבר פצע כזה, אז החומר שנמצא שם יכול להאיץ את הריפוי של הפצע. והאחרון הוא שום, שיש עליו המון ספרות רפואית כאנטיביוטיקה מהטבע, גם ספציפית נגד הליקובקטור פילורי. אלו שני דברים שכבר אפשר להתחיל לעשות, בין אם אתם אחרי זיהום, בין אם אתם רוצים להימנע, בין אם יש מישהו בבית שכרגע עם זיהום פעיל ואתם רוצים להגן על עצמכם. אני מקווה שקיבלתם ערך בסרטון הזה, ואם אהבתם אותו, אפשר לשתף, אפשר לתת לייק ולהירשם לערוץ. רק בריאות.